רבי שמעון בר יוחאי, הזוהר הקדוש מספר, יושב בתוך בית מדרש, לומד את התלמידים. נכנס רבי יצחק. רבי יצחק נכנס, רבי שמעון מסתכל, רואה מעל הראש שלו מלאך המוות עומד. מעל הראש רבי יצחק. הוא יודע שהוא רוצה לקחת אותו. תשמעו מה זה רבי שמעון. דפק על השולחן, אמר, אני גוזר. מי שרגיל להיכנס פה כל יום ייכנס, מי שלא אין לו רשות להיכנס לכאן. מלאך המוות נשאר בחוץ. שמעון לא מרשה לו להיכנס. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? תראו לכם עכשיו, רבותיי, שר הביטחון גלנט אומר, אני לא מרשה לך למה תיכנס. קח לו את הראש שלו, יקח לו. אתה חצוף? מי אתה בכלל? אני שר הביטחון, איך שר הבטיח, מי אתה מעניין? מה אתה, יש לך תורה, יש לך ריח של תורה, מה יש בך? מתי הצדיקים האלה מחזיקים את העולם? תראו מה שזה, הם מגיעים לשמיים? מי זה האיש מרגיש, מרגיש הארץ מרגיז ממלכות? זה לא פה, עולמות אלינו מומזעזע. מילה שלו הכל עומד דום. אתם מבינים מה זה בן אדם יכול להגיע? יכול להגיע אהבל גמור לשמיים בלי כלום. היה לך כסף והיית ראש המועצה מייעצת. והיית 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 אך שמח. היית אהבל, מה היית? בא לשם לא שווה לירה. אבל היית תלמיד חכם, היית מזכה הרבים, היית בעל חסד, היית נותן משלך, צדק משלך ותן לו, עזרת, הסתכלת בעין טובה על כולם. איי, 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 רבותיי. הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי, איזה מגילה יהיה לך, אח שלי. איזה מגילה מעודרת, איזה דברים, איזה שבחים. וואו, וואו, ריבונו של העולם, אומר, תראו איזה בריאה היה לי בעולמי.